כן, הטור מביא כאן כמה וכמה דינים בקשר בסימן ריש א', אנחנו לומדים שוב על כיבודים, איזה כיבודים צריך לתת למי, שמכבדים לתלמידם, גדול שבכולם הוא המכבד. אמרנו רק שיש שתי סיטואציות, אחת זה שבעל הבית מכבד את מי שהוא רוצה, ושהוא, כולם ניזונים מסעודתו של בעל הבית, ודבר שני זה מקרה שאוכלים בעל הבתים שונים ומצטרפים, שאז עליהם מצווה בעצם לתת לגדול שבהם לכבד. הטור ממשיך, אם בעל הבית רוצה לוותר, אז הוא אומר, כן, גרסינו בפני בני העיר, אמר רבא בר חנה, אמר יוחנן, כל תלמיד חכם שמברך לפניו אפילו כהן גדול עם הארץ, אותו תלמיד חכם חייב מיתה בידי שמיים, שנאמר משנאי אבו מוות, אל תקרי משנאי אלא משניאי. זאת אומרת, תלמיד חכם שנותן לכהן לברר לפניו, נקרא זה מדוע, כי הוא מבזה את התורה, אתה יש לך תורה, הוא אמנם כהן, אבל כבוד תורה גדול מכבוד כהונה, ולכן אל תקדים כהן לעצמך, משנאי אבו מוות, משניאי, אבל כהן, תלמיד חכם, צריך להקדים מאור שנאמר בקדשתו לכל דבר שבקדושה, גאון לפתוח ראשון. כלומר, אם הוא גם תלמיד חכם וגם כהן, אז מצווה להקדימו. עכשיו השאלה היא על מי? מי מצווה? כתוב, נקראת לשון השולחן ערוך, שאני אומר, לא יקדים, סעיף ב', לא יקדים חכם ישראל לכהן הארץ, לברר לפניו, לא יקדים חכם ישראל, מי לא יקדים? אז את הלשון כאן אפשר לומר, בעל הבית, כולם אוכלים אצל בעל הבית, בעל הבית דן למי לתת, בעל הבית שלא יקדים את החכם, לא יקדים חכם ישראל לכהן הארץ לברר לפניו. כלומר, לא יקדים בעל הבית, לא יקדים את החכם ישראל לתת לכהן הארץ לברר לפניו. כן, וזאת נקודה, אז אם זה על בעל הבית, אז כן, רק אחר כך כתוב, אבל לתת לו החכם רשות שיברך, אין בכך כלום. לתת לו החכם רשות, כלומר, בית יוסף בעצם מקשה. מה זאת אומרת, אם זה בעל הבית, בעל הבית יכול לתת למי שהוא רוצה, למי שהוא רוצה לברך. ולכן אומר בית יוסף, כתב המורדכי, נראה לי בסעודה, אם החכם ישראל מקדים את הכהן, עוד פעם, אם החכם ישראל מקדים את הכהן, אז מה, הוא בעל הסעודה? אם הוא בעל הסעודה, אז מותר לעשות מה שהוא רוצה. אבל אלא מה, הוא אוכלים סעודה כל אחד בנפרד, והחכם ישראל צריך לברך, והוא אומר, לא, מקדים כהן אמר את זה בניו. אז זה דרך חוק ומשפט כהונה. על זה נאמר, כל מסניעה יאהבו מוות. אבל אם החכם נתן רשות לכהן אמר את זה לברך ברכת המוציא, או ברכת המזון, אין מכבד ניחוש, והחכם יכול לתת רשות אפילו לישראל הפחות ממנו, כדי תביא ברכה. כלומר, מצינו בברכות שרבי כיבד את רב לזמן, למרות שהיה שם גם רבי חייה, שהיה יותר מכאן, שבעל הבית יכול לברך. אז במה מדובר כאן? אני רק מדבר על הסיטואציה. אז קודם כל, לתת באופן קבוע מדין שאתה כהן, אז תברר לפניי. אז זה עוד פעם, זה עם בעל הבית או עם מסובים בסעודה שונה. ויש תלמיד חכם אחד, התלמיד חכם אומר, דרך קבע, לא, אתה כהן, אז תמיד תזמן לפניי, אנחנו מזדמנים יחד תזמן לפניי. בקיצור, המקרים פה תמיד שונים, תכף נראה גם את המסקנה. שוב, שכן הוא אומר, לא ייתן, לא יקדים חכם ישראל לכהן אמר את דברי לפניו, דרך חוק ומשפט. כלומר, בגלל שהוא כהן, אז לכן הוא קדם, כי התורה קודמת לכהונה, לשון השתברה, דרך חוק מסניר את התורה, שאומרו שאינה חשובה כל כך, דאף שהוא כהן, מעלת התורה גדולה ממעלת הכהונה. מעלת התורה גדולה ממעלת הכהונה. אבל לתת לו החכם רשות שיברך, אין בכך כלום. אז איך החכם יכול לתת רשות? יש בעל הבית. אין בעל הבית, כל אחד אוכל מעצמו. ואז החכם, באופן אקראי, נותן רשות לכהן לברך, כן. אבל כהן תלמיד חכם מצווה להקדימו, גם בעל הבית וגם בסעודה, כן. שנאמר, וקידשתו לפתוח ראשון ולברך ראשון. המשנה ברורה מפרט הרבה פרטים בסוגיית כיבוד כהונה. אולי עוד מילה אחת בקשר לזה, הטור כותב כאן בשם הירושלמי. גרסינה בירושלמי, אמר רבי שועה בן לוי, רבי שועה בן לוי כמובן היה לוי, מימי לא ברכתי לפני כהן. זאת אומרת, אני אף פעם הקפדתי שאני לוי, תמיד כהן יברך לפניי, מימי לא ברכתי לפני כהן, ולא ברך ישראל לפניי. זאת אומרת,
תמיד אני ברכתי אחרי כהן, אז אני, ולא ישראל. זאת אומרת שגם ללוי צריך בעצם לכבד אותו. ויראה לכאורה שיש ללוי דין קדימה לברך לבני ישראל, במקום שאין שם כהן. אבל הרב רוטמר כתב שאין לו דרך קדימה, ועד הקרמר שלו ברך ישראל לפניו, מצד גדולתו ולא מצד לוויה. זאת אומרת, מצד שרבי שמעון בן לוי היה תמיד חכם, ולכן ישראל לא ברך לפניו, אבל לא מצד שהוא לוי. אז אין, בעצם אין קדימה ללוויים. כהנים כן, לוויים מחילה מכבוד הלוויים ששומעים, אבל לוי הוא אדם פשוט, לא אין מקדימי אותו. אם זה, אומר רבי שלמה אבוחצירא, הוא מפרט את וקידשתו, לפתוח ראשון ולברך ראשון. לפתוח ראשון בקריאת התורה ולברך ראשון בסעודה. זאת אומרת, גם להעלות אותו כהן. בברכת המוציא או בברכת המזון. וכן להוציא בקידוש. וקידשתו לכל דבר שבקדושה. אז המוציא, ברכת המזון, קידוש, קריאת התורה, כל זה מדין וקידשתו. וכתבו הפוסקים, ובכלל לפתוח ראשון הוא להיות ראש המדברים בכל קיבוץ עם, ולדרוש תחילה עם כהן. כלומר, פה מדבר על וקידשתו לכהן. ועוד דין בישיבה ידבר בראש. זאת אומרת, אם יש מישהו שצריך לדבר, הכהן צריך לדבר בראש. לפעמים זה עונש לכהנים, כי בכל מקום שהכהן נמצא, אומרים לו, טוב, אתה דבר ראשון. הוא עוד לא הספיק להכין מה לדבר, אז אומרים לו, אתה דבר ראשון. הוא רוצה לשמוע קצת מה אחרים יגידו, ואז לומר. אז אם הכהן מוותר, בוודא שיכול לוותר. אין מגן אברהם, הלימוד מקידשתו ומבקידשתו הוא מדאורייתא. אז זה כפי שאני אומר, הכהנים שבינינו, כבוד לכהנים. מכל מקום, אם הכהן רוצה לחלוק כבוד לאחר, בכל זה רשאי, חוץ מקריאת התורה, כדי לא ליצור, כן. יש פה עוד כמה זה, וצריך עיון. למה אין נזרים עכשיו להקדים לכהן לכל הנחמילה? זהו, בפועל, כהן, בכלל זוכים שהוא כהן, וטוב להקדים הלוי גם כן לישראל, אם הם שווים בחוכמה וברכת המזון והמוציא, וכן בנתינת הצדקה. כלומר, אם יש לוי אני או כהן אני, מצווה להקדימו גם למתן צדקה. כן, דעה מקדימים אותו בקריאה גם כן לפני ישראל. אז נכון שאין ראיה חותכת מהירושלמי, המרא מרוזנברג אומר, אין קדימה ללוי, אבל לכתחילה, כן, להקדים גם לוי. אז החזרנו, אם כן, גם את כבוד הלוויים, חזרנו קצת למקומם, כן.